מכון הבקרה סיסטם, המכון המוביל בישראל המוסמך לטפל בכל סוגי המבנים בארץ. עם ניסיון של מאות אלפי יחידות דיור, מבני ציבור, מסחר ומשרדים. הצוות המקצועי והגדול של מכון סיסטם, עם מספר הבקרים הגדול ביותר, מלווה כל פרויקט ויזם, משלב התכנון ועד שלב האכלוס, תוך הקפדה על איכות, דיוק ושירות ברמה הגבוהה ביותר. כשמדובר בבקרה אני לא יכול להתפשר. בגלל זה אני תמיד עם סיסטם לכל אורך הדרך. כל הליך הביצוע בעצם נכנס לתוקף בצורה כמעט מיידית. אני חושב שמכון בקרה סיסטם זה לדעתי משהו שיעזור הרבה לשוק הישראלי לפתור המון בעיות וחסמים כדי שנוכל באמת לבנות את המדינה שלנו ולהתפתח. כשמדובר בבקרה אתה לא יכול להתפשר. הם כבר מבחינתי חלק מהמשפחה של קבוצת נחמיאס. תודה לכם, מכון בקרה סיסטם.